אוקיי, okay, אז שיעור יהדות והורות עדיין בזום, אנחנו עדיין בזום, פרשת כי תישא, והיום אנחנו נדבר על, על כישלון כמעבדה לימודית, וננסה לראות בשביל מה באמת היינו צריכים את חטא העגל, מה כל הרעיון שעומד מאחורי חטא העגל, ומה יש לנו כמובן ללמוד מזה בקשר להורות ובקשר לזוגיות ובכלל לחיים. אז אנחנו בפרשה התשיעית של חומש שמות, פרשת כי תישא, והפרשה ממשיכה לעסוק בענייני המשכן, אבל לא רק בענייני המשכן. אנחנו מדברים בפרשה הזאת על מצוות מחצית השקל, יש בפרשה הזאת את פיתום הקטורת, יש על שמן המשחה, יש על בניית הכיור, יש על קדושת השבת, וכמובן חטא העגל, ויש כל כך הרבה על מה לדבר, ואי אפשר אפילו לחסות טיפונת מהים הזה, ובכל פעם שאני מכינה את השיעור, ואני מתחילה להיכנס, אני כל הזמן צריכה לצנזר את עצמי, ולעצור באיזשהו שלב, כי זה נורא מושך להיכנס עוד, ולקרוא עוד, ואז אני מתרחקת מהנושא בכלל ש... החלטתי לדבר עליו. אז אני צריכה להישאר צמודה לנושא. אנחנו חיים בעולם שבו ההצלחה היא המנוע, ההצלחה היא המוטיבציה, היא מטרת העל. אנשים נמדדים על פי ההצלחה שלהם, וההצלחה שלהם היא כמובן תלוית תרבות. יש תרבויות שההצלחה של הבן אדם נמדדת לפי מספר הפרות שיש לו, ובתרבות שלנו, בתרבות המערבית, ההצלחה נמדדת על פי סטטוס. כסף, מעמד, השכלה, בית, אוטו, זהב, יהלומים, תכשיטים, וכו' וכו'. ובתרבות שממנה בני ישראל יצאו, אהבו גם פרות וגם זהב, אהבו את שניהם. הצון היה האלים, האל של המצרים, ו... בני ישראל יצאו, כמו שאנחנו יודעים, ברכוש גדול, עם הרבה מאוד תכשיטים, עם הרבה מאוד זהב, עם הרבה מאוד כסף. ומסופר לנו בפרשה, והתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם, ויביאו אל אהרון, ויקח מידם, ויצר אותם בחרת, ויעשהו עגל מסכה, ויאמרו, אלה אלוקיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. כאילו לא, בכלל לא ברור איך אנחנו הגענו, מלפני 40 יום היה לנו מעמד הר סיני, איך אנחנו תוך 40 יום מגיעים מזה שראו את הקולות ושמעו את, את המראות, ושמעו את הקדוש ברוך הוא מדבר בעצמו את, הסרט, את שתי הדיברות הראשונות של הסרט דיברות, איך מזה הגענו לעגל הזהב, זה לא ברור. אבל לפני שאנחנו ניגש לפרשה, אני רוצה מילה אחת קטנה על הזמן שאנחנו נמצאים בו. אנחנו אחרי פורים משולש, זה פורים שלא קורה הרבה, שיש שבת באמצע, קוראים לזה פורים משולש, ואנחנו גם לפני פסח. ופורים ופסח נופלים כמעט על אותו יום, פורים זה י"ד באדר, וערב פסח זה י"ד באדר, זאת אומרת פסח עצמו זה תתווה, אבל ליל הסדר הוא בערב של י"ד באדר, וזה בדיוק חודש אחד בין השני, 30 יום, וכתוב, 30 יום קודם הרגל, דורשים בהלכות החג, רגל כידוע אלה רגלים, שלושת הרגלים שהיו להם לבית המקדש, 30 יום קודם הרגל דורשים בהלכות החג. זאת אומרת, 30 יום לפני שהחג מגיע, מתחילים להתעסק וללמוד על ההלכות של החג. המגן אברהם, שזה רבי אברהם הלוי, הוא אחד המפרשים הגדולים לשולחן ערוך, מסביר, יש ללמד את הלכות החג 30 יום קודם, ובחג עצמו יש לדרוש בהיבט האמוני ביציאת מצרים. מה זה אומר? זה אומר ש-30 יום לפני שמגיע החג, אנחנו מצווים להתחיל להתרענן וללמוד מחדש את ההלכות של החג. זה כדי שכשאנחנו נגיע לחג עצמו, קודם כל מוכנים ככל האפשר, לא רק על מנת לקיים את המצוות של החג כמו שצריך, אלא גם על מנת שלא ייגרם לנו צער שבזמן החג עצמו פתאום ניתקע ולא נדע מה צריך לעשות. כי לא למדנו מראש, כי לא ידענו מראש, ופתאום אנחנו עומדים במקום, אבל מה אני אמורה לעשות עכשיו? אני לא יודעת מה לעשות עכשיו.
אז, וזה גורם סתם לבן אדם צער. אז עצם הלמידה של ההלכות, של המנהגים, של החג, שמתחילים 30 ימים קודם, מגיעים לחג מוכנים במובן הזה. אבל זה לא רק בעניין הזה, אלא זה גם כדי לפנות את עצמנו, לשים כאילו את כל העניינים הקטנים של ההלכות בצד, כדי שבחג עצמו באמת נוכל ללמוד ולהתעמק וליהנות מהמהות של החג עצמו, שנוכל להתרכז בעיקר, שזה המהות של החג, החלק האמוני של החג, מה המשמעות של החג, התוכן שלו, העומק שלו, זה כמו בבחינת מי שטרח בערב שבת אוכל בשבת. מי שרוצה ליהנות מהפירות של העמל שלו, קודם כל צריך לעמול, וחוד מזה צריך, מי שרוצה צריך להתחיל מבעוד מועד, כדי שיוכל ליהנות מהפירות שהם יספיקו לשאת פרי. ומי שלא, בוודאי לא רק שיתאכזב, אלא שגם יישאר בלי פרי, הוא יישאר רעב. אז הלכות החג, הרבה פעמים אנחנו לומדים דברים תוך כדי עשייה, ואחד הדברים שאנחנו כנשים עושות, זה להתעסק בבית. לא סתם נקראת האישה ביהדות עקרת הבית, זה מגיע מהמילה עיקר, עיקר הבית היא האישה, הבית הוא בדרך כלל הממלכה של האישה, אנחנו קשורות אל הבית, אנחנו מטפחות אותו, אנחנו מנקות, אנחנו מסדרות, אנחנו משקיעות, אנחנו כל יום דואגות שהכן הזה יהיה כן שכיף לחזור אליו וכיף להיות בו, אנחנו מעניקות, אנחנו מזינות, ובדרך כלל אנחנו גם אלה שהן אחראיות על הניקיון של לקראת הפסח, או לפחות אחראיות על, מפקחות על מי שמנקה לנו, וגם מבשלות או מארגנות את, את הארוחות. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב נקרא סנגורם של ישראל, הוא היה תלמיד של רבי דוב בר ממזריץ', שזה אחד מהתלמידים, אני לא טועה של הבעל שם טוב, או דור אחד עוד לפני זה, או אחרי זה. בקיצור, אלה שמקושרים לבעל שם טוב, שהתחילו את כל התנועה של החסידויות. והוא ממש לא היה מרשה לזלזל בעבודת הנשים לקראת החג. כשהוא היה רואה את הנשים תורחות ומתייגעות בהכנות לחג הפסח, הוא היה נושא את עיניו למרום ואומר משהו בנוסח של היהי רצון שאומרים בראש השנה בין התקיעות של השופר. הוא היה אומר, יהי רצון מלפניך שאלו המלאכים היוצאים מהקשרק, תכף אני אגיד לכם מה זה, יעלו לרצון לפני חיסי כבודיך וימליצו טוב בעדינו. מה זה המלאכים היוצרים מהקשרק? קשרק זה ראשי תיבות של קרחצן, שבן, רייבן, וקרשנן, וקרשרן, שזה ביידיש קרצוף, שפשוף, גירוד והכשרה. מה שהוא בעצם אומר, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, זה שהניקיון שהנשים עושות וההכנות שנשים עושות מהחמץ, שמנקות את הבית מהחמץ, זה דומה לעבודה עד כדי כך של הכהן הגדול ביום הכיפורים. שמכל שפשוף וקרצוף, מכל העבודת ההכנה הזאת, נוצרים מלאכים שמליצים טוב על כל עם ישראל, ומגינים על האדם שיוצר אותם. והמלאכים האלו מתחברים בראש השנה למלאכים של תקיעות השופר, ובעזרתם עולות כל התפילות של עם ישראל למעלה. אז הוא ממש היה מסנגר ומגן על אנשים שבשום פנים הוא לא יזלזלו בעבודת אנשים בהכנות שהן עושות לפסח, כי ההכנות שלהם הם אפילו יותר מהלכות החג. הם ההכנה לזה שהחג אפשר יהיה לקיים אותו. אז אנחנו לומדים משהו לקראת החג, 30 יום לפני, פחות כבר מ-30 יום, 30 יום לפני החג מתחילים ללמוד לכבוד החג, והנה אנחנו מתחילות לדבר על חג הפסח, ללמוד, להתכונן. אני מקווה שבשבוע הבא, איכשהו עם הפרשה הזה, יתחבר לנו לדבר טיפה יותר על העניין הזה של הניקיון, כי יש כאן עניינים מאוד רוחניים, עמוקים ויפים. אז כל מה שבעצם הרבי לוי יצחק מברדיצ'ב אומר, שכל המלאכים האלה שנבראים, וכל הקרצוף, וכל הניקיון, וכל העניין הזה, קשור לכוונה של מי שעושה את הניקיון. כי הניקיון של פסח, זה לא סתם עוד ספרינג קלינינג, שמייגע כזה שעוברים מחדר לחדר, נסחבים עם הסחבה עייפים,
בעייפות מיגעת כזו, אלא שהוא אומר, כל פעולה שאדם עושה, גם אם היא שגרתית בעבורו, מעשים שבכל יום ויום היא מכוון בה לשם שמיים, לקיום רצון השם, היא הופכת להיות מצווה גמורה, והעושה אותה יזכה בגינה לנצח נצחים. כל קרצוף הוא מצווה, אם רק נצרף אליו את כוונת הלב הראויה, אשר קיצרנו במצוותיו וציוונו להכין את הבית לכבוד חג הפסח, כשהוא נקי מכל רבב של חמץ. זאת אומרת, יש כאן ממש עניין של כוונה, כשמכניסים כוונה, כשמכניסים משמעות, כשיש כוונה נכנסת משמעות, וכשיש משמעות, קל יותר. ואת זה גם לימד אותנו ויקטור פרנקל, כשהוא ציטט את ניטשה שאומר, כשיש לך בשביל מה, אתה יכול לעמוד בכל איך. זאת אומרת, על פי תורת הלוגותרפיה של ויקטור פרנקל, שהיא תולדה של הפסיכולוגיה של אינדיבידואל של אדלר, כשאדם מחובר ומזוהה עם המטרה שלו, הוא מקבל כוחות לעמוד בקשיים בדרך להשגת המטרה. הוא לא נופל לרפיון ידיים, הוא לא מתייאש, והוא לא נכבה, האש לא נכבד בו, כי הוא נשאר כל הזמן מחובר לאיזושהי מטרה, מכיוון שהמשמעות נמצאת שם כל הזמן. הדגש כאן הוא בעצם על המשמעות שלו, שכל בן אדם צריך להיות, למצוא את המשמעות, את המשמעות שלו עצמו, בתוך אותו עניין. לא לכל אחד יש אותה משמעות בעניין, אבל ברגע שבן אדם מוצא את המשמעות האישית שלו, בתוך הדבר שהוא עושה, הוא מוצא את הכוונה שלו בתוך הדבר שהוא עושה, אז הוא שלם עם התנועה של הכיוון, של היד שאליו הוא הולך, והוא בטוח במקום שאליו הוא רוצה להגיע. זאת אומרת, הרצון זה דבר חשוב, הכוונה זה דבר חשוב, המשמעות שאנחנו מקבלים כאן זה דבר חשוב, והרצון, אני אזכיר לכם, זה אותיות צינור, וכשהרצון שם, גם הצינור שם, והצינור הוא כביש ליד. אז אנחנו מנסים להבין מה הייתה הכוונה של בני ישראל כשהם עשו את העגל. לאן הם רצו להגיע בחטא העגל? מה היה היעד שלהם? בשביל מה הם עשו את זה בכלל? משה רבנו עולה להר סיני, והוא מודיע לעם שעוד 40 יום הוא יורד. וכשהעם רואה, כמו שכתוב בפרשה, כי בושש משה לרדת מנהר, הם יערו לעשות את עגל הזהב. בסוף ידוע, משה יורד מהר, הוא רואה את בני ישראל רוקדים מסביב לעגל, לעגל זהב ושרים, אלה אלוקיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. 40 יום, 40 יום עברו. זה אלוקיך שרוציאך מארץ מצרים? משה רבנו משליך את הלוחות לארץ ושובר אותם, על הדברים האלה כבר דיברנו בשנים קודמות, והיום לא נתעכב על זה, אבל בוא נתעכב רגע על העניין הזה של משה בושש להגיע. בושש משה לרדת מנהר. רש"י מפרש, בושש אלה אותיות בשש. בשש, בשש שעות. הוא אומר רש"י שמשה רבנו איחר בשש שעות. הייתה להם טעות בחישוב. היה קצר בתקשורת. משה רבנו התכוון להתחיל לספור 40 יום ממחר, לא מהרגע שהוא עלה. אבל בני ישראל התחילו לספור את 40 יום מאותו יום שהוא עלה, מאותו לילה שהוא עלה, וההפרש בין שניהם היה כולה 6 שעות. זאת אומרת, משה רבנו התכוון שהוא עולה ל-40 יום ו-40 לילה החל להתחיל לספור מיום המחרת, כיוון שהיום שהוא עלה בו, הוא לא היה יום מלא, הוא לא היה יום ולילה מלא. ולכן הוא הצטרף ללילה האחרון, ובני ישראל לקחו בחשבון גם את היום עצמו שהוא עלה, שהוא היה זין בסיוון, יום אחרי מתן תורה, מתן תורה היה בוו סיני. אז לפי החשבון של משה, הוא התחיל בספירה מחטא מסיוון, יוצא שהוא היה ב-23 ימים בחודש סיוון, ועוד 17 יום בחודש תמוז, 40 יום יורד מההר, הגיע למספר, אבל לפי החשבון של בני ישראל, ה-40 יום על ההר היו אמורים להסתיים בתת זין בתמוז, 24 ועוד 16, ולא כמו שהחשבון של משה רבנו,
יוצא שבעצם חטא עגל הזהב היה ביוד זין בתמוז. וההבדל בין, אם הם היו מחכים רק עוד 6 שעות, המהר"ל מפראג כותב בספר תפארת ישראל, שבפרק רבי עקיבא, שזה במסכת שבת, כתוב, וירא העם כי בושש משה, אל תקרי בושש, אלא באו שש. הכוונה, לא לקרוא את המילה בושש, רק אלא להבין שזה המספר שש. בשעה שאלה משה למרום, אמר להם, לסוף 40, בתחילת 6 אני בא. לסוף 40 יום, בא השטן והרבב את העולם, אמר להם, השטן אמר לי, בני ישראל, משה רבכם, איכן הוא? אמרו לו, עלה למרום. אמר להם, בא 6, כאילו עברו כבר 6, עברו 6 שעות. ולא השגיחו עליו, הם אפילו לא שמו לב. מת, הוא אומר להם, ולא השגיחו עליו, לא התייחסו אליו, הראה להם דמות מיתתו. השטן, ברגע שהוא ראה שהוא לא מצליח להשפיע על עם ישראל, למרות שהוא אומר להם, הוא מאחר משה, הוא היה אמור להגיע, הוא היה אמור לרדת לפני 6 שעות, למרות כל זה, למרות כל הניסיון שלו לבלבל, עד שהוא לא יראה להם בעננים למעלה על הר סיני, כאילו את דמותו של משה רבנו שוכב על מיטה, כאילו מת, הם לא האמינו לו שמשה איננו, הם לא האמינו שמשה נטש אותם, עזב אותם, נעלם. אז לא רק שהם בעצמם היו מבולבלים, כי בגלל הספירה של הם לא ידעו אם סופרים נכון כמו שצריך, מגיע השטן ומבלבל אותם עוד הפעם, ומכניס להם חששות, ומכניס להם גם חרדות נטישה של הנה ננטשתם ונעזבתם לבד, ובשלב הזה הם נכנסו ללחץ. אנחנו יודעים היום שאם הם רק היו ממתינים עוד 6 שעות מחצות, עוד 6 שעות עד עלות השחר, הסיפור היה נגמר אחרת לגמרי. אבל הם לא חיכו. דרך אגב, אותם 6 שעות יש לנו גם בבראשית, עם האדם הראשון וחטא עץ הדעת, שגם אז, כל מה שהם היו צריכים לעשות, אדם וחווה זה להמתין עד השבת. כי הם נבראו ביום שישי, בסוף יום השישי. היה להם כמה שעות לחכות, לפני שמגיעה השבת, לפני שמותר להם לאכול מעץ הדעת. הרב נחמן כותב בליקוטי מוהר"ן שהמהירות היא העבירה הכי גדולה שיש. המהירות, הוא אומר, זה אבי אבות הטומאה, המהירות. כשבן אדם ממהר, הוא מאבד חלק מהסדר ראייה שלו. כשבן אדם ממהר, הוא נהיה ממוקד מטרה, הוא לא רואה כל כך מה שמתרחש מסביב, הוא מאוד ממוקד לשם, לאן שהוא צריך להגיע, והוא מאבד הרבה דברים בדרך שהוא אמור לראות אותם, והוא לא שם אליהם לב. ויש הבדל כמובן בין למהר לבין להזדרז. המהירות, יש איתה בעיה. כתוב, אל תאמר לך שיתפנה השנה, שמה לא תתפנה? מה זאת אומרת? אל תתעצל, אל תדחה דברים לאחר כך ותגיד, אחר כך יהיה לי זמן, אני אעשה את זה. הוא יכול להיות שאחר כך לא תוכל לעשות את זה. אל תחכה שתהיה פנוי, אלא תעשה מיד. כשצריכים לעשות משהו, צריכים לעשות אותו מיד. לא להמתין איתו. זה זריזות. זאת לא מהירות, זה זריזות, זה להזדרז לעשות, לא לדחות דברים לאחר כך. שדרך אגב גם מתקשר לנו מעניין זה של 30 יום והכנות לפסח, כי הוא לא לדחות את זה ולהגיד אחר כך נעשה, כי זה באמת, זה פרויקט מאוד גדול, לא משנה כמה עושים ומה עושים, זה פרויקט גדול פסח. הניקיונות, ההכנות, הבישולים, הירוחים, אני לא יודעת כמה נצליח להארח השנה, אבל עדיין יש כאן הרבה הכנות. אז לא לדחות את ההכנות האלה, אלא להזדרז ולהתחיל. כל פעם בקטן, כל פעם מגירה אחת, כל פעם דלת אחת בארון, כל פעם משהו אחד קטן לסדר. והפרוטה לפרוטה מהדברים האלה מצטברים, ואז מגיעים שבועיים, שבוע לפני אחד, ורואים, לא, לא, לא כזה נורא, לא נשאר לי כל כך הרבה לעשות. זה מובן של הזדרזות. אבל מהירות זה כבר מסיפור אחר. מהירות, הוא אומר, זריזין מקדימים למצוות. זריזות זה ההפך של עצלנות, זה ההפך של דחייה. אבל מהירות, הוא אומר, זה מידה אלוקית, היא לא שייכת לבני האדם.
אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא ימהר, אנחנו אומרים מהר ענני, שאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, המהירות שייכת לקדוש ברוך הוא, לא לנו. כשהשם החליט לעשות את הנהפוך הוא במגילת אסתר, גם שם הוא פתאום מהר, כי פתאום כל הדברים מתנהלים בעצלתיים, מגילת אסתר מסתרעת על פני 10 שנים, ופתאום יאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. פתאום צריכים למהר, עד עכשיו הכל התנהל בעצלתיים, היה לכולם זמן, ופתאום מהרו, ברגע שהנהפוך הוא צריך היה לקרות, זה נעשה מהר. אז מה אנחנו? אנחנו כמובן לומדים גם מזה, שהוא בשבילנו לא להתעצל, להיות זריזים, אבל לא למהר, לא לדחות דברים. ההוראה של הקדוש ברוך הוא היא מאוד ברורה בעניין הזה. החיפזון הוא מהשטן, אנחנו אומרים, וזה אותו שטן שהראה להם את המיטה של משה רבנו כאילו הוא מת. ועל פי הקבלה, המהירות קשורה למספר 6. שאמרנו מקודם ב-6, משה בו 6, הארי הקדוש ממשיך ומלמד, ומסביר את הפסוק בתהילים, לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוקע איש ירצה. איך הם מסביר לי את זה? זה לימד אותי דרור לזרי. הסוס היא חיה מאוד חזקה, חיה אצילית, חיה יפה, היא חיה מאוד מהירה, הסוס מורכב מאותיות של 6, סמך זה 60, ווו זה 6. אז יש 6, הסוס עצמו כולו מהירות. השם שלו עצמו מעיד על המהות של הדבר. גם השוקיים של בני האדם, הם חזקים מאוד. אנחנו יכולים להריץ אותנו במהירות ממקום למקום. אבל את זה הקדוש ברוך הוא לא רוצה. הוא לא חפץ בזה. הוא אומר, לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוקע איש ירצה הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, את זה אני לא רוצה, אני רוצה פנימיות חזקה, לא מהירות חיצונית, אלא פנימיות חזקה. הסוס, אם הוא נפגע חס וחלילה ברגליים שלו, אם מקיש אותו נחש, או כל דבר אחר, צריכים לראות בו, אי אפשר להשאיר אותו, כי הסוס לא עומד, הוא לא מסוגל להתמודד עם הכאב, רגשית עם הכאב. הוא לא יכול נפשית להילחם בפציעה הזאת, אי אפשר להחלים אותו, נשברת לו רגל או משהו כזה. ואת זה הקדוש ברוך הוא לא רוצה. הוא לא רוצה שמכל שבר, מכל נקע, מכל פגיעה ברגל, אנחנו נשבר, נתמוטט ולא נוכל להתמודד עם זה. הוא אומר, אני מעדיף חסינות רגשית על פני חוזק פיזי ברגליים, או מהירות גדולה, כן? אני לא רוצה אתכם סוסים מהירים, אני רוצה אתכם חזקים נפשית, חזקים רוחנית. אני רוצה פנימיות חזקה, לא חיצוניות חזקה על חשבון הפנימיות. זה לא שאנחנו לא אמורים להיות גם חזקים בגוף, זאת לא הכוונה. הכוונה היא שזה לא יבוא על חשבון החוסן הפנימי. כן? שהחוסן הפנימי יהיה חזק, שלא כל מכה ברגל, לא כל שבר אפילו, ישתק אותנו עד כדי כך שצריכים לראות בנו ולהרוג אותנו, שאנחנו לא יכולים להמשיך להתקיים. אז אנחנו ממשיכים ותוהים איך זה שבני ישראל נפלו ככה בחטא העגל, איך הם הגיעו לזה בכלל? איך זה יכול להיות ש-40 יום אחרי מעמד הר סיני מגיעים לכזה, זה כאילו זה שמיים וארץ, זה ממש, הם היו בשמיים, ראו את הקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני, קיבלו את התורה ומגיעים לכזה חטא. המהר"ל מפראג ממשיך וכותב בספר תפארת ישראל, אחרי שהתבאר לך המדרגה העליונה שהגיעו ישראל אליה, הנה לפנינו שאלה עצומה מאוד. איך תכף ומיד שרו מהר מן הדרך ועשו להם עגל מסכה? ודבר זה שאלה גדולה מאוד, כי באין ספק שעם המעלה הגדולה אין ראוי דבר זה שימצא. זאת באמת הוא אומר שאלה מאוד מאוד גדולה, כי איך זה יכול להיות שמה... עילוי העצום הזה שהם היו בו, הגיעו בכלל לכזה מקום. הוא לא אומר רק איך הם הגיעו. איך זה יכול להיות שבכלל בסביבה של כזה דבר גדול שהם היו בסביבתו, בכלל ייכנס כזה רעיון. בכלל יבוא כזה דבר בכלל לאזור. זה לא מתאים, זה לא שייך. והוא אומר, וכאשר חיפשנו בדברי חכמים, במסכת עבודה זרה, מצאנו שכתוב, אמר רבי יהושע בן לוי,
לא עשו ישראל את העגל, אלא ליתן פתחון פה לבעלי תשובה, שנאמר, מייתן והיה לבבם זה להם להיראה אותי כל הימים. מה הוא בעצם אומר לנו? הוא אומר לנו, התשובה שחזל מביאים היא, שעם ישראל חטא, או החטא העגל נולד, כדי שעם ישראל יבין ויפנים את הקונספט הזה שנקרא תשובה. את האפשרות ליפול ולקום. את האפשרות לשגות ולתקן. את העובדה שהקדוש ברוך הוא יודע מי הם ומה הם, ושוב, מראש הוא הכין את התרופה למכה. זאת אומרת, הרב אליהו אופמן אומר, העם היהודי נדחף לחטא. מעצמם זה לא היה קורה. הקדוש ברוך הוא דחף את האבון עליהם כדי ללמד אותם את חשיבות התשובה. הוא אומר, אין להסתכל על גודל החטא, אפילו עשית לעצמך עגל זהב, עדיין בידך לחזור. זאת אומרת, אנחנו מקבלים כאן בעצם איזשהו, סליחה רגע, מנסים פה להיכנס. אוקיי. אנחנו מקבלים כאן פתאום איזשהו רעיון שמעולם לא, אני לפחות מעולם לא נתקלתי בו, שבעצם החטא הגדול הזה שעשו בני ישראל לא הגיע מעצמם, אלא הייתה כאן איזושהי התערבות אלוקית שדחפה אותם לעשות את מה שהם עשו, רק כדי שהקדוש ברוך הוא יוכל להוריד לעולם את הדבר הזה שנקרא תשובה. הדבר הזה שנקרא תיקון, את הדבר הזה שאומר שבן אדם יכול לשגות, אבל הוא יכול גם לתקן, שבן אדם יכול ליפול, אבל הוא יכול גם לקום, שבן אדם יכול אפילו לעשות לעצמו עגל זהב, ועדיין יש בידו לחזור. זאת אומרת, התשובה נולדה, היא לא הייתה קודם, אבל עכשיו היא ישנה, ולולא היה חטא העגל, לא היינו מקבלים את זה. זאת אומרת, יש כאן איזשהו מהלך מאחורי הקלעים, שאנחנו לא מבינים אותו ולא יודעים בדיוק איך זה נעשה, אבל אנחנו מבינים גם ממסכת עבודה זרה, וגם ממה שכל, מה שהמפרשים מסבירים לנו, שלא עשו ישראל את העגל, אלא לתן פתחון פה לבעלי תשובה, כדי שתהיה את האפשרות לתשובה. התשובה נולדה לעולם יחד עם חטא העגל. חייבים היו את החטא כדי שתיוולד התשובה. בלי חושך אין אור, חייבים את שניהם, אחד בלי השני לא יכול להתקיים, צריך את שני הצדדים. אז עבורנו באופן אישי המסר היום מאוד ברור, אנחנו חיים בעולם הזה מספיק זמן בשביל לדעת שאין מי שלא נופל, כולנו נופלים, כולנו טועים, אנחנו כולנו מכירים את זה, זה לא חדש לנו. אבל השאלה כאן היא בעצם זה לא האם תפלי, ואפילו לא אם תקומי, אלא השאלה היא, אם תקומי, איך תקומי? זה מה שהגיע לעולם, האיך הזה, האפשרות, האיך לעשות את זה בצורה נכונה, איך לעשות את זה בצורה טובה, איך להפיק את המרב מהנפילה הזאת. כתוב במשלי, כי שבע יפול צדיק וקם, ורשעים ייקשלו ברעה. רבי חיים מוולוז'ין מסביר לנו, כי הצדיק, אף אם יפול, לא יחשוב מאומה כי נופל לו, כי אם הוא קם ועומד על רגליו. מה הוא אומר? צדיקים, בני אדם שמנוסים בתהליך הזה, ובזה הם עסוקים בתשובה כל הזמן, זה לא שהם לא נופלים, הם פשוט לא מתייחסים לנפילה שלהם כאל דבר אישי, אלא כמשהו מציאותי שקורה ומתרחש, ופשוט זה חלק מהתהליך. אני נופל, אבל אני מיד קם וגם ממשיך ללכת. אבל הרשעים, מי שלא מכיר את התהליך הזה, מי שלא בקי בכלים שהתורה נותנת לנו, כשהוא נופל, המפלה שלו זה החשיבה שלו, שזה אשמתו, שזה משהו אישי, ושהוא חלש, והוא נחלש וקשה לו לקום. ולא רק קשה לו לקום, גם קשה לו לחזור לעצמו. הוא לא מכיר את הרעיון של הלשוב, של הלחזור, של התשובה, זה לא קיים אצלו. הרי אנחנו יודעים, שכלית אנחנו יודעים, שאי אפשר להימנע מטעויות, אנחנו בני אנוש, אנחנו לא מכונות, אנחנו טועים כל הזמן.
הרעיון הוא כאן, זה לא אם הצלחתי או לא הצלחתי, אלא גם אם לא הצלחת, תמשיך לנסות שוב ושוב. השוב זה מהמילה לשוב, לשוב זה הרעיון של התשובה. שוב ושוב ושוב עוד הפעם, זה הרעיון של התשובה. מכל כיוון אנחנו מקבלים בדיוק את אותו מסר, לא להתייאש, להמשיך לנסות, בסוף זה יצליח. אני לא יודעת אם בדיוק יצליח מה שרצינו, אבל נצליח להגיע לאן שהוא, הרעיון הוא רק לא להפסיק לנסות. הרעיון הוא לשוב ולהמשיך. זה הרעיון של התשובה. הכישלון הוא בעצמו, הוא לא חוסר הצלחה לכשעצמו, אלא עצם ההפסקה, עצם זה שמפסיקים לנסות, זה הכישלון. זה ברור מה שאני אומרת? זה לא חוסר ההצלחה. הכישלון זה לא הצלחתי, אלא זה שהפסקתי לנסות, זה שוויתרתי, כאן זה הכישלון. זה הכשל בעצם. הצדיק, הבן אדם שיש לו את הכלים ומכיר את הכלים, גם אם הוא ייפול 7 פעמים, הוא ימשיך לקום, הוא לא מתייחס את זה כאל מפלה אישית, כאל גם אישי שלו, אוקיי? אבל הרשע מתייאש מיד, הוא מיד מרגיש, אוי, אני לא בסדר, משהו אצלי לא בסדר, משהו אצלי לקוי, כנראה אני לא יכול, והוא פשוט ממשיך, מפסיק לנסות. והחוסר ההצלחה הוא כישלון אישי עבורו. הוא לא חוסר הצלחה, אלא כישלון אישי. זה מפלה. זה מיד יש כאן ויתור. אז בעצם צריך להתעקש ולא לוותר גם כשדברים לא מצליחים. יש כאן תהליך, וזה לא אנחנו לא יכולים לעבור מצד אחד לצד שני באבחה אחת, בקפיצה אחת, בזינוק אחד. יש כאן תהליך שכדי להגיע מנקודה א' לנקודה ב', חייבים ליפול ולקום, ליפול ולקום, ליפול ולקום, עד שמגיעים לתוצאה הרצויה. וגם אם לא מגיעים, להמשיך ולהמשיך לנסות, כי זה הכי חשוב, להמשיך ללכת. ההליכה עצמה, ההמשך לנסות, זה מה שחשוב. לא בהכרח התוצאה שלה. הרי התחלנו ואמרנו בהתחלה שאנשים נמדדים בתרבות שלנו על פי התוצאה. האם הם הצליחו? הם הצליחו, האם הם השיגו את מה שהם אמורים להשיג? האם יש להם את הסטטוס? האם יש להם את המעמד? האם הם השיגו את מה שהם השיגו? אבל זאת לא ההצלחה. כי ההצלחה לא נגמרת בזה שהשגתי את מה שהשגתי, אלא מזה, מאיך השגתי את מה שהשגתי. מזה שלא הפסקתי לנסות, מזה שגם אם נפלתי בדרך, לא הפסקתי לקום ולהמשיך לנסות. אם אנחנו חושבים על זה בהקשר לילדים, במיוחד הילדים של הדור הזה, שהם מאוד מוגנים ומאוד מגוננים עליהם, אנחנו חוששים מזה שיהיה להם אי נעימויות, ויהיו להם קשיים, ויהיו להם נפילות, כי אנחנו חווינו דברים קשים, ההורים שלנו חוו דברים קשים, הסבים והסבתות שלנו חוו דברים קשים, ואנחנו רוצים למנוע מהם את כל הכאבים האלה. ויוצא שהלכנו מקיצוניות לקיצוניות, ודי הכנסנו את הילדים שלנו לתוך צמר גפן. אבל האמת היא שזה הדרך היחידה ללמוד לא רק על העולם, אלא על הכוחות, כל אחד של עצמו, זה דרך הנפילה. בן אדם לא יכול להכיר את הכוחות של עצמו, אלא אם כן הוא מועד ונופל, ואז הוא מצליח לקום בחזרה. אם אנחנו מסתכלים על ילדים קטנים, על פעוטות, איך הם לומדים ללכת, או בכלל איך הם לומדים לעשות כל דבר, הם נכשלים ונופלים כל כך הרבה פעמים, אבל הם לא מבטרים אף פעם. כמה פעמים שילד לא ייפול, הוא יקום וימשיך לנסות ללכת עד שהוא יצליח. מה שאנחנו לא רואים, שהנפילות האלה והקימות האלה הן חיוניות עבורו בשביל ללמוד ללכת. ולמה? מכיוון שזאת הדרך היחידה לחזק את השרירים של הרגליים. בכל פעם שהוא נופל וקם, הוא מחזק את השרירים של הרגליים. ורק כשהשרירים של הרגליים חזקים מספיק, הוא יכול להתחיל ללכת. יש לרגליים כוח להחזיק את כל הגוף, את כל השלד הזה, והוא יכול ללכת עליהם. לנו זה נראה שהוא פשוט נופל וקם, נופל וקם ולא מתייאש, אבל אנחנו לא מבינים שבדרך יש כאן תהליך מאוד חשוב, שזה תהליך של התחזקות. לנפילות ולקימות האלה יש מטרה, והמטרה היא חיזוק. חיזוק יכול להיות פיזי וחיזוק יכול להיות גם נפשי, תלוי כל דבר.
אז אם אנחנו נאפשר לילדים שלנו להתמודד בעצמם, ליפול ולקום לבד, בלי שנרוץ ונרים אותם כל פעם שהם נופלים, אז אנחנו נאפשר להם להיות מאוד חזקים. הם יגלו את הכוחות של עצמם, וגם הם יפתחו שרירים חזקים. אני מדברת כרגע על משהו פיזי, אבל אנחנו יכולים לקחת את זה גם לכיוון רגשי ונפשי. גם מבחינה נפשית, לא לעמוד להם בדרך, לאפשר להם את הנפילות האלה, כדי שהם ימצאו את הדרך לקום. ולקום זה לא בהכרח לבד. לגלות את הכוחות של עצמך, זה גם לגלות את היכולת שלך לבוא ולבקש מישהו עזרה. גם זה כוח. לדעת לבקש עזרה ממישהו, זה מיומנות שיש בה כוח פנימי, וצריך לאפשר את זה. אז הורים צריכים להיות טובים בזה שהם מאפשרים לילדים שלהם ליפול ולקום, ולא רצים להרים אותם, ולא מיד רצים לעשות את זה בשבילם. טוב להיות שם לתמוך, טוב להיות שם כדי לעזור, אם בוודאי אם יבקשו מאיתנו, פיזית, רגשית, נפשית, לא משנה איך, אבל העזרה הכי גדולה שההורים יכולים לתת זה להעביר את המסר שאנחנו מאמינים ביכולת שלכם. אנחנו יודעים שיש לך את הכוח, אני יודעת שיש לך את היכולת הזאת. אם אני אעשה את זה בשבילך, את לא תגלה את זה לעולם. אם אני אעשה את זה בשבילך, את לא תגלה את זה בעולם. אז מכוח האמונה הזאת שלנו בהם, הם יצמחו ויעלו ויגדלו הכי גבוה שאפשר. זה לגבי ילדים. ובשורה התחתונה, אנחנו קודם כל צריכים להפנים את הרעיון, את העובדה הזאת, שכישלון הוא חלק מהחיים. אז אנחנו בני אדם אמרנו, וכאלה, בתור בני אדם אנחנו מועדים לכישלון, וזה בדיוק מה שזה, זאת מעידה. וגם אם נפלתי, קומי, לא קרה שום דבר, מעדת, נפלת, קומי. אנחנו לא נמדדים בכמה פעמים נפלנו, או בכמה פעמים מעדנו, אנחנו נמדדים בזה שבכל פעם, למרות הכל, התנערנו וקמנו והמשכנו. חכמים יותר, מנוסים יותר, חזקים יותר, ובעיקר קרובים יותר. בין אם זה דברים שקורים ביני לביני, אז אני קרובה יותר לעצמי, ובין אם אלה דברים שקורים ביני לבין נפילות שבין שני אנשים, שגם אז, כשקמים ומתנערים ולומדים מזה משהו, אז נהיים קרובים יותר, מתקרבים יותר. אנחנו אמרנו כבר, אנשים לא באמת נכשלים, אנשים מפסיקים לנסות. הם לא באמת, הם פשוט מפסיקים לנסות, ואז הם חווים את זה ככישלון, או שהם חווים את זה ככישלון, ולכן מפסיקים לנסות. לא משנה מאיזה כיוון נסתכל על זה, זה לכאן, לכאן זה לוקח אותנו. אלברט איינשטיין אמר, אתה לעולם לא נכשל עד שאתה מפסיק לנסות. זה מזמן נאמר. אז ברווח הזה, שבין המעידה לבין הקימה, צריכה להיות איזושהי כוונה. הכוונה היא לנסות שוב. צריכה שתהיה שם כוונה, כי זה המשמעות, זה הכוח. אם אין כוונה, אז אין כוח לקום. אז פשוט מתיישבים שם ולא יכולים לקום. זהו, נמרחתי, לא מסוגלת. ולזה אנחנו קוראים תשובה. והתשובה נולדת, היא נולדת בפרשה שלנו. פה היא נולדת התשובה, בפעם הראשונה. המהר"ל ממשיך וכותב, ורש"י מפרש שם בעבודה זרה מה שקראנו קודם, כי גזרת מלך היה לשלוט בהם יצר הרע, כדי ליתן פתחון פה לבעלי תשובה, עד כאן. מה זה אומר? הוא אומר, הגזרה שגזר הקדוש ברוך הוא, היא לא על החטא, הקדוש ברוך הוא לא גזר שיהיה חטא. הקדוש ברוך הוא גזר, עשה גזרה, שהתשובה תהיה בעולם, על זה הוא גזר. אבל אין, הרש"י לא אומר שהגזרת המלך הייתה שהם יצאו ממצרים ויהיו חוטאים ויעשו תשובה, אבל רש"י כן אומר כי השם גזר שבני האדם יחטאו ויעשו תשובה. זאת אומרת, אם אנחנו מבינים שהתורה שלנו היא בעצם לא רק סיפורים, אלא בעצם תיאור של המבנה של איך העולם קיים, מה החוקיות של הטבע, איך הטבע עובד, מה התפקיד שלנו כאן בעולם, מה עומד לרשותנו, איזה כלים עומדים לרשותנו, אז אנחנו רואים בפרשה שלנו שנולד חטא, כן? פעם ראשונה שנולד חטא נגד הקדוש ברוך הוא כזה גדול,
אבל בתוך החטא הזה, או בגלל החטא הזה, או בזכות החטא הזה, נולדה כאן התשובה, היכולת לעשות תשובה. הרי אחר כך אנחנו נראה שמשה רבנו מתחנן בפני הקדוש ברוך הוא, כן, שימחה, שיסלח להם, שיחפר להם על החטא הזה, ואם לא מכן הנה מספרך, והקדוש ברוך הוא אומר לו, סלחתי כדבריך. וזה היה י' בתשרי, זה יום כיפור, זה היום שבו נולדה הסליחה. אבל התשובה עוד נולדה קודם לכן, כי צריך שיהיה תהליך של תשובה, כדי שתהיה סליחה גם. יש חטא? יש הכרה בזה שיש חטא? יש תהליך של תשובה? ואז יש סליחה מהצד השני. או אפילו בין אדם לעצמו, שצריך לסלוח לעצמו גם כן. לפעמים אנשים עושים דברים נוראים לאנשים אחרים, ואנשים אחרים אולי יכולים לסלוח להם, אבל הם לא מצליחים לסלוח לעצמם על מה שהם עשו. גם זה צריך לשם להגיע. בן אדם עם עצמו, לעשות תשובה ולסלוח גם לעצמו. אז מסביר לנו, אין כוונת רש"י לומר שהקדוש ברוך הוא גזר על דור יוצאי מצרים שיחטאו בעגל ויעשו תשובה. וכן, לא גזר הקדוש ברוך הוא, הוא מדבר כרגע על דוד המלך ואני נדלג על זה, הוא לא גזר גם על דוד המלך שיחטא, כי אין הקדוש ברוך הוא גוזר על אדם פרטי שיחטא. אלא, כוונת רש"י, שהייתה גזרה שיחטאו בני האדם ויעשו תשובה, אבל לא הייתה גזרה על אדם מסוים. ולכן, אם כוונת הקדוש ברוך הוא להורות על תשובה, הרי התשובה כתובה בתורה במקומות רבים. למה צריך להדגים זו דווקא על בן אדם יחיד או על רבים שחטאו ועשו תשובה? ולכן הוא מדגיש רש"י, הקדוש ברוך הוא לא גזר שיחטא אדם ויעשה תשובה, אלא הקדוש ברוך הוא גזר על המציאות של התשובה בעולם ולא על החטא. אמנם אין תשובה בלא חטא שקדם לה, אבל הגזרה אינה על החטא אלא על התשובה, שהיא מעלה גדולה לעולם. ולכן אין כאן שאלה כיצד גזר הקדוש ברוך הוא שיהיה חוטאים בעולם, כי גזרתו היא רק שתהיה תשובה בעולם. מה הוא מנסה להגיד לנו כאן? הוא מנסה להגיד לנו כאן שהקדוש ברוך הוא הביא לעולם את התשובה, אבל עדיין לאדם עצמו יש בחירה חופשית. אי אפשר שהקדוש ברוך הוא יגזור על בן אדם לחטוא. אבל זה מה שקרה. מכיוון אולי שהגיעה התשובה לעולם, מכיוון שירדה האנרגיה הזאת על העולם, היה צריך חטא כדי שיעמוד מול התשובה, כדי שיהיה מול מה לעשות תשובה. אנחנו, עוד פעם, אנחנו לא יודעים, ואני לא הצלחתי לרדת כל כך לכאלה עומקים, אבל את הרעיון באופן כללי אנחנו מבינים. הגזרה היא לא על החטא מהצד של הקדוש ברוך הוא, אלא הגזרה היא על הרעיון שתהיה תשובה. אז החלק הכי חשוב בעצם שאנחנו צריכים לקחת מכל הסיבוב הזה, הוא לא רק אם, או נכון יותר להגיד, כשנכשלנו, ואיך קמנו, אלא בעיקר, מה למדנו מזה? כי אנחנו מבינים עכשיו שברור שיהיו נפילות, ברור שיהיו מה שאנחנו קוראים להם כישלונות, וברור גם שבדרך כלל אנחנו נקום, כי אנחנו פה, כן? אנחנו לא מהמבטרים. אבל עדיין החלק הכי חשוב בכל העניין הזה, בסוף הסיבוב הזה, זה מה למדתי מכל זה. כי אם לא למדתי מזה כלום, אז בטוח אני אחזור על זה עוד 100 פעמים. אני אמשיך לעשות את אותם שגיאות, אני אפול את אותם נפילות, אם אני יש בור במדרכה ליד הבית שלי, ונפלתי בו, כן, ויצאתי ממנו, אבל לא למדתי שיש שם בור, וצריכים להיזהר ממנו, אז כל פעם שאני אלך במדרכה, אני אפול בו, אין מצב שלו, כי לא קלטתי, לא למדתי שיש שם בור, ואני צריכה להיזהר ממנו, אז בסופו של הסיבוב, זה לא אם נכשל, כשנכשל, וזה לא אם נקום, ואפילו לא רק איך נקום, אלא בסופו של דבר, בשורה התחתונה, מה שהכי חשוב, זה מה אנחנו לוקחים מזה. מה למדנו מזה? מה השיעור שלי פה? מה אני צריכה לקחת מהחוויה הזאת שלי? וזאת בעצם המהות של התשובה. היכולת ללמוד ממה שקרה, ולהבין, שאם טעיתי, אז איפה טעיתי, ולמה טעיתי, ואיך אני יכולה להבטיח שזה לא יקרה שוב. ואם אנחנו מדברים כאן על זוג, אז
איפה טעינו, למה טעינו, ואיך אנחנו יכולים להבטיח שזה לא יקרה שוב. ולפעמים זה לא קורה מיד. לפעמים אנחנו חוזרים על אותה מעגליות של אותם דברים מעצבנים שקורים בינינו בתוך הבית, בין בני זוג, בין הורים לילדים, על אותם דברים אנחנו חוזרים ומתעצבנים ונופלים ומרגישים שנכשלנו ונפלנו, ואפילו וקמנו והתחבקנו והתנשקנו והתפייסנו, עוד יומיים זה חוזר, אותו סיפור חוזר עוד הפעם. כי פספסנו את השיעור, כי עוד לא למדנו, או עוד לא הפנמנו, או עוד לא הצלחנו ליישם את הדברים כך שזה לא יחזור על עצמו עוד הפעם. אז בשורה התחתונה, התשובה היא לא רק כדי לעשות תשובה ולקבל סליחה, אלא כדי להעלות את עצמנו למדרגה חדשה שבה למדנו משהו כדי לא לחזור על אותה טעות פעמיים, לא לחזור על אותו מקום פעמיים. שנייה רגע שלוק. הרבי מלובביץ' אומר שמכל הפרשות של התורה, דווקא הפרשה הזאת הייתה צריכה לקבל שם אחר לגמרי. אנחנו יודעים, כל פרשה אני אומרת את זה, שאיזה מין שם, לא מתאים השם, אבל כן. כי הפירוש של המילה טיסה, לפרשה קוראים כי טיסה, הפירוש של המילה זה להרים, תרים. וכל הפרשה שלנו מדברת על נפילה עצומה אחת ענקית. אחת הנפילות הכי גדולה, הנפילה הכי גדולה של עם ישראל, חטא העגל, י"ז בתמוז. 40 שנה נשארנו במדבר בגלל זה. לא. כן, 40 שנה נשארנו במדבר הזה. לא. לא בגלל זה. לא משנה. אבל חטא הכי גדול, משם התחילו הרבה בעיות. אז נפילה זה ההפך מלהרים, והפרשה מדברת על להרים, על טיסה. וזה החטא הכי גדול של עם ישראל, חטא העגל. אז הרבי מלובביץ' מלמד אותנו, שהכל נמצא בתורה. הכל מהכל מהכל נמצא בתוך התורה שלנו, הוא מצטט ממסכת אבות ואומר, הפוך בה והפוך בה דקול בה. לא משנה כמה הופכים את התורה והופכים אותה והופכים אותה וחופרים בה ולומדים אותה, הכל נמצא שם. אפשר למצוא בתורה רעיונות לכל תחום בחיים, לכל רעיון יש עומקים אינסופיים. הוא אומר, מידה בלתי מוגבלת של מידע, עד כדי כך שכולה בה. זאת אומרת, הכל יש בה, ואם הדברים נכונים לגבי רעיון בודד, קל וחומר שפרשה שלמה היא היקף מלא של החיים. הוא מסביר הרבי מלובביץ' שנושאי הפרשה שלנו הם בעצם מכלול שלם, הנושא של הפרשה. זה חלקים של שלם אחד. המציאות של הנתינה של התורה, ולאחריה הירידה הרוחנית הזאת של בני ישראל בפרשה, בעגל הזהב, זאת בעצם ירידה לצורך עלייה. והעלייה בפרשה היא הלוחות השניים שאנחנו מקבלים, שעל פי המדרש הם נקראים כפליים לתושייה. מה זה אומר? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תצטער בלוחות הראשונים, שלא היו אלא 10 הדיברות לבד, ובלוחות השניים אני נותן לך שיהיה בהם הלכות, מדרש ואגדות. והוא מצטט כאן מאיוב, ויגד לך תעלומות חוכמה ככפליים לתושייה. ולא עוד, אלא שאתה מבוסר שמחלתי לך על חטאיה שלך, ודע לך כי ישל לך אלוקה מאבונך. זאת אומרת, למה כפליים מתושייה? לא רק שמקבל כאן לוחות שניים, שהם יותר מרק 10 הדיברות, יותר מרק מהתורה שבכתב, אלא גם הלכות מדרש והגדה, התורה שבעל פה, שהגיע עם הלוחות השניים, אלא גם מגיעה כאן הסליחה, מגיעה כאן המחילה, מגיעה כאן מחילה על חטא שחטאתם ועשיתם עליו תשובה. אז זה בעצם התורה שלנו היא מיקרוקוסמוס של כל החיים כולם, והתורה היא הסיבה הפנימית לקיום של העולם, והירידה הרוחנית, בעקבות אסתר הפנים של הקדוש ברוך הוא בעולם, והעלייה הגדולה שתבוא בסופו של דבר כשיבוא המשיח. הוא אומר, ללמד אותנו שגם הרגעים החשוכים ביותר, הם רק שלב לעלייה לעתיד לבוא. אז אם אנחנו מסתכלים על זה, אנחנו רואים מה המסר כאן לחיים הפרטיים של כל אחד ואחד מאיתנו, זה שכל ירידה, כל נפילה היא שלב בדרך, וכמובן היא הזדמנות לעלייה מאוד גדולה,
וגם שגם כשנדמה לנו שאנחנו במקום הכי חשוך שלנו בחיים, לא משהו בתוך מערכות יחסים, זה רק שלב. או לפעמים הרבה פעמים אני משתמשת במושג עונה, במיוחד בזוגיות, כי אני עובדת הרבה עם זוגות, ומגיעים בדרך כלל שמגיעים אליי, לצערי זה כשכבר נורא נורא קשה, לא מגיעים בהתחלה שקשה, מגיעים כבר בסוף בסוף שכבר אי אפשר, ואחד הדברים שכולנו צריכים להבין בתוך המערכות יחסים שלנו, שיש עונות, יש עונות טובות יותר, יש עונות פחות טובות, יש עונות חמות, יש עונות קרות, יש עונות מלבלבות, יש עונות של נשירה, יש כל מיני עונות, יש עונות של מונסונים גם, יש כל מיני עונות. עונה זה לא יום, עונה זה תקופה. ולא צריכים להיבהל כשיש תקופה שמרגישה קצת שנפלנו, או של ירידה, או של התקררות, או של התרחקות. כי עוד הפעם, העניין הוא זה לא כשזה יקרה, כי זה יקרה, אלא איך אנחנו, לא רק, ואיך אנחנו קמים מזה, ובעיקר מה אנחנו לומדים מזה, מהדבר הזה. אז אם אנחנו נלמד את השיעור, אז אנחנו נעלה גבוה מאוד. לא רק שנצא מהבור, אלא נצמח כמה וכמה דרגות מעל זה. תלוי בגודל הנפילה. לפעמים, לא רק בגודל הנפילה, גם תלוי מה נחליט לעשות עם המציאות שיש לנו מהנפילה הזאת, ואיך אנחנו רוצים לבנות אותה מחדש. אז אם אנחנו שוב נחזור לרעיון של הרבי מלובביץ' על הפרשה, יש, אמרנו שיש מסר עמוק שזה ירידה לצורך עלייה, אבל עוד אנחנו רואים שבעצם לפעמים נחוצים לנו, הכישלונות האלה נחוצים לנו, כדי שיעבו מנוף להתקדמות, אחרת אנחנו תקועים במקום ושום דבר לא משתנה. יש מין סטגנציה כזאת. אם הכל כל הזמן אותו דבר, אז זה תקוע, זה לא מתקדם לשום מקום. לפעמים צריך את הנפילה הזאת, כדי שאפשר יהיה למנף אותה למעלה, שנוכל להתנסה, שנוכל לעלות מעל עצמנו. אז בעצם הכישלון הוא הזדמנות להתעמת ולהילחם עם הרוע שבתוכנו. לפעמים הרוע שבתוכנו זה סתם ההתעקשויות הקטנות שלנו, שדברים יעשו בדיוק כמו שאנחנו רוצים, ולא כל כך עם התחשבות למה שמישהו אחר רוצה, מרגיש, כי כל אחד מרגיש עם עצמו שמה שהוא רוצה זה הדבר הכי חשוב. ולפעמים נתקעים גם במקומות האלה. איזה זוג ישב אצלי, והוא מאוד מאוד מתלונן על זה שכל יום שהוא מגיע הביתה, מה שמקדם אותו בפתח של הבית זה ערימה של נעליים, תיקים ומעילים, וזה מוציא אותו מדעתו. למה היא לא מסדרת? למה היא לא דואגת שהילדים יסדרו? זה מטריף לו את המוח. די הרבה פעמים עלה הנושא את זה, ואז פעם אחת שאלתי, למה אין על הקיר לילדים ובים לתלות את המאה, איפה אפשר להניח, יש ארון, אפשר לתלות שם את המעילים, אפשר לפתוח את הארון, לשים שם את הנעליים, אבל אנחנו מדברים על ילדים, שאלתי למה אין ובים על הקיר לילדים לתלות את המעילים, זה יפתור את כל הבעיה, לעשות קאביס כאלה קטנים שם על, המין, על, על הקיר, שכל אחד יוכל להניח את הנעליים שלו, ואתה תקים על זה, ובב לכל אלה כמו בבית ספר. אז התשובה שקיבלתי היא, שהוא לא מוכן לעשות חורים בקיר. אז אני אומרת, שבן אדם על עצמו קשה לו לראות את זה, אבל אתה, אי אפשר הרי לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. אי אפשר גם לרצות שיהיה סדר, אבל הסדר חייב להיות בדיוק כמו שאני רוצה שהוא יהיה. ופה במקומות האלה מתנגשים ומתנגחים ונהיה מריבות בבית ונהיה התנגחויות והתנצחויות, ומזה מתרחקים נורא. בגלל מה? בגלל שאני רוצה שהדברים יהיו מסודרים, אבל לא סתם יהיו מסודרים, יהיו מסודרים כמו שאני רוצה. אבל אפשר לסדר אותם גם בדרך אחרת. ואז הבעיה נפתרת, ואז מה יותר חשוב? ש להיכנס הביתה ושלא יהיה רמת נעליים ומעילים ותיקים, או שלא יהיה חורים בקיר. צריך להחליט מה יותר חשוב, אם זה עומד אחד מול השני. אז לפעמים אנחנו עצמנו נתקעים בתוך מקומות שאנחנו מתנגחים אחד עם השני,
בגלל שנתקענו באיזשהו מקום, זה מין סטגנציה כזאת, תקועים באיזשהו מקום ולא לומדים מזה שום דבר, לא מבינים שזה לוקח אותנו למקום לא טוב, צריך ללמוד מזה משהו, להבין מזה משהו על עצמנו, ואת האמת אני אגיד לכם, אני מעריצה את כל הזוגות האלה שמגיעים לעבודה, שבאים לטיפול, שיש להם את האומץ לבוא ולעבוד ולהגיד, אוקיי, אנחנו לא מצליחים להסתדר לבד, אנחנו צריכים עזרה. כי מהצד זה, בן אדם על עצמו קשה לו לראות את עצמו. בן אדם, כדי לראות את עצמו, חייב מראה. בלי מראה אני לא יכולה לראות את עצמי. ולפעמים המראה זה פשוט בן אדם אחר שישקף לי דברים שאני לבד לא יכולה לראות. לפעמים זה יכול להיות גם חברים טובים, אבל לפעמים צריך, במיוחד שמדובר בזוג, שזה יהיה מישהו ניטרלי. לא אנשים שמכירים אחד את השני. אז אם אנחנו חוזרים למה שאמרתי, שהכישלון או הקושי הוא הזדמנות להתעמת עם הרוע של עצמנו, עם הרוע שבתוכנו. לפעמים הרוע שבתוכנו זה הקטנוניות הזאת, שאנחנו אפילו לא שמים אליה לב, שדברים צריכים לעשות כמו שאני רוצה. ככה זה צריך לעשות. ואם זה לא יעשה ככה, אז אני אמשיך להיות מרירה על זה שדברים לא נעשים כמו שאני רוצה. כתוב במסכת יומא, גדולה תשובה שזדונות נעשות לו כזכויות. מה זה אומר? שבאמצעות ההתנסות מהכישלון, אנחנו מעלים גם את החטאים הכי נמוכים למקום של קדושה. זאת אומרת, מה בעצם מסכת יומא באה ואומרת לנו? לולא הכישלון, לולא החטא, לעולם לא היה להם מקום במקום הנמוך שנמצאים, ולא הייתה להם אפשרות לעלות משם, להתרומם, להתנסה. זה הכיתיסה הזה למקום גבוה יותר, למקום של קדושה. אז מכיוון שבני ישראל חשבו שמשה רבנו מת, הם ביקשו בעצם למצוא לעצמם משהו אחר שיתווך בינם לבין הקדוש ברוך הוא. ולמה הם רצו מישהו שיתווך בינם לבין הקדוש ברוך הוא? כי משה רבנו בעצמו אמר להם, זה בספר דברים כתוב, אנוכי עומד בין השם ובינכם. הוא בעצם אומר להם, אני המתווך בינכם לבין השם, אני עומד בינכם לבין השם. זאת אומרת, אתם לבד לא יכולים, אתם צריכים מתווך. הפסוק המלא הוא, אנוכי עומד בין השם וביניכם, בעת ההיא להגיד לכם את דבר השם, כי ירדתם מפני האש ולא עליתם בער לאמור. מדובר באמת על מתן תורה, שבמתן תורה הקדוש ברוך הוא ירד, בברקים, ברעמים, באשן, בכל שופר, והתחיל להגיד את עשרת הדיברות. וברגע ששמעו את השם מדבר, בני ישראל נבהלו מאוד, וביקשו ממשה שיגיד לקדוש ברוך הוא שיפסיק, שהקדוש ברוך הוא ידבר איתו, ומשה רבנו ימסור לנו את זה. זה היה בשבילם יותר מדי. ואז אומר להם משה רבנו, אנוכי עומד בין השם ובינכם. אז זה הגיע, אנוכי, אז אני המתווך כרגע. הם ביקשו ממנו והוא קיבל על עצמו את העבודה. פעמיים בפרשה שלנו, הם אומרים שהם נבוכים ומבולבלים, ולא יודעים מה קרה למשה רבנו. והם חייבים למצוא לו תחליף. כי מי יעמוד בינם לבין השם? כתוב בהתחלה, ויער העם כי בושש משה לרדת מנהר, ויקהל העם על הארון, כולם עשו עליו הלאום, ויאמרו אליו, קום, עשה לנו אלוקים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלינו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. אנחנו נשארנו לבד, אנחנו לא יכולים להישאר לבד, סדר לנו משהו אחר, שיתווך בינינו לבין הקדוש, שיעמוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ואחר כך, בהמשך הפרשה, שוב הם אומרים, לא הם אומרים, אהרון אומר, ויאמרו לי, עשה לנו אלוקים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש, אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. פעמיים זה מוזכר בפרשה. הם מבולבלים, נבוכים, לא יודעים לאן הוא נעלם. הם לא יודעים מה קרה לו. והם חייבים שיהיה איזשהו משהו שיעמוד בין השם ובינינו. כשהדברים לא מובנים לנו, כשקשה לנו, אנחנו מחפשים את המקום המנחם שבו היה לנו בטוח. וכשאנחנו לא מוצאים את המקום הזה, אנחנו מחפשים משהו שיחליף אותו, את המקום הבטוח הזה.
בדרך כלל זה מה שאנחנו אומרים, שקשה שיש שינוי, בדרך כלל מיד יש רגרסיה, בוא נלך אחורה לאן שאנחנו זוכים שהיה לנו מקום נוח ובטוח. בני אדם, אנחנו לא אוהבים שינויים, אנחנו ממש לא אוהבים שינויים. אם קצת קשה, אם קצת לא נוח, אנחנו בום, זזים אחורנית, איפה שהיה לנו נוח, שם אנחנו נתקעים. ובני זוג בעיקר נתקלים בזה הרבה, כי החיים מאוד תובעניים, והמקום האנושי הזה, הכי קדוש, הוא הקידושים. קידושים זה בין שניים, בין גבר לאישה. במקום הזה, בקשר הזה, שבין גבר לאישה אנחנו נופלים המון פעמים, ולפעמים אפילו כמה פעמים ביום, תלוי כמה קשר יש. כי דווקא במקום הכי קדוש, זה המקום הכי גבוה, מהמקום הזה אפשר ליפול הכי נמוך. הכי הרבה לפספס, הכי הרבה לחטוא. לחטוא מהמילה להחטיא, לפספס. שני אנשים, שני רצונות מנוגדים, רצונות שונים, צרכים שונים, מצבי רוח, לחצים, וזה דוחף אותנו. ולפעמים הדחיפות האלה מפילות אותנו. ואם אנחנו מתעלמים מהשיעור שיש לנפילות האלה ללמד אותנו, זה מצטבר לא טוב. אנחנו מתעלמים מזה שאנחנו נדחפים ונופלים ולא מצליחים לקום כמו שצריך מזה, זה מתחיל להצטבר ולהצטבר, עד שזה מתפוצץ במקום הלא נכון, בזמן הלא נכון ובעוצמה הלא נכונה. אז אם עכשיו קשה, ואם צפוף, ואם לחוץ, ואם לא נוח, וכל הניסיונות שלנו לשנות את בני הזוג שלנו נכשלים, כי אנחנו בדרך כלל לא מנסים לשנות את עצמנו, אלא מנסים לשנות את הצד השני, כי זה יותר קל. אז אנחנו נזכרים איך פעם בהתחלה היה יותר טוב. התאהבנו, והכל היה חדש ונוצץ ומרגש ומלהיב וראשוני ונפלא. אז אולי איך עדיף ללכת לחפש עוד פעם משהו טוב כזה, כמו שהיה בהתחלה. והרבה פעמים זוגות מגיעים למסקנה השגויה ולא נכונה, שבוא נתחיל מההתחלה, בוא נפרק את הקיים, ונלך להתחיל בהתחלה עם מישהו אחר, כי בהתחלה פעם היה טוב. אז רוצים לחזור להתחלה, לריגושים האלה של ההתחלה, אבל זו הטעות הכי גדולה שיש. כי הנפילה, או מה שזה לא יהיה, הכישלון, הקושי, זה פוטנציאל של עלייה עצומה. וכמה שיותר נמוך, ככה עולים יותר גבוה. והקושי הזה מגיע, על מנת לזדקות אותנו, להגיע למקום שבו אנחנו יכולים לקטוף את הפירות של ההתמודדות שלנו עם הקושי הזה. אז במקום להישען אחד על השני, ולאפשר אחד לשני לשאת אחד את השני, שזה המהות של להיות נשואים, כי אנחנו נושאים אחד את השני, מחזיקים אחד את השני, מתרחקים אחד מהשני, ובורחים מהאי-נוחות הזאת. אבל האי-נוחות הזאת, מפה יוצאים למקום מדהים, שאם לא עוברים דרכה, אי אפשר להגיע אליו. אז במקום שהקושי יהיה הזדמנות לצמיחה, במקום שהכישלון יהיה מעבדה לימודית, הוא הופך להיות ההגדרה העצמית, כמו שאמרנו מקודם, אני כישלון, זה בגללי לא מצליח. זה לא שיש כאן שיעור ללמוד ובגלל זה זה קורה, כי זאת המציאות, כי כך נברא העולם, כי העולם נברא, כדי שתהיה בו תשובה, וכדי שתהיה בו תשובה, צריך שיהיה חטא, צריך שיהיה פספוס. ומעבדה זה מקום שעושים בו ניסיונות, עשרות פעמים, מאות פעמים, אלפי פעמים, עד שמשיגים את התוצאה הרצויה. ובכל פעם משנים משהו, מנסים, בודקים, זה הולך, זה מצליח, זה לא מצליח, אבל אף פעם לא מתייאשים, אף פעם לא מרימים ידיים, ואף פעם לא עוזבים את הניסוי ואומרים, אוקיי, בסדר, לא מנסים יותר. סוגרים את המעבדה, זה לא קורה. החיים צריכים להיות מעבדה. לא להרים ידיים אף פעם, לא הופכים את הנפילה לעובדה קיומית, אלא זה לא או שמצליחים או שנכשלים, אלא זה או שמצליחים או שלומדים מזה וממשיכים הלאה. כי ההצלחה עוד הפעם, זה לא המטרה. המטרה היא הדרך. לא, ההצלחה היא לא הסוף של הדרך. אז בעצם כאן היום מביאה לנו, הפרשה שלנו, פרשה כי תישא, את היכולת לחזור, לשוב, לעשות תשובה, ללמוד מהכישלון ולהפוך אותו ללמידה שבעצם תקרב אותנו ותחבר אותנו ותמנף את הקשר שלנו למקום שהוא לא היה בו קודם. אנחנו רואים בפרשה שלנו נולדת התשובה, השיבה מהמקום הנמוך למקום גבוה, החזרה הזאת. ובפרשה שלנו בעצם התורה מגישה לנו את חופש הבחירה.
על מגש של כסף. היא אומרת, תראו, הקדוש ברוך הוא הוריד לעולם את התשובה. יחד עם התשובה יש גם את האפשרות לחטוא. עכשיו זה הבחירה שלכם. אם אתם רוצים תשובה, אם אתם רוצים למנף, אם אתם רוצים להתרומם, אתם חייבים לפני זה ליפול. זה בידיים שלכם. זאת הבחירה שלכם. איפה ליפול, כמה ליפול, ולעד איפה לעלות. הכל אצלכם. הרב אליהו אופמן אומר, הבחירה החופשית הינה אבן פינה לכל התורה כולה. בלי הבחירה, בין טוב לרע, אין האדם שונה מכל בעל חי אחר, והוא נהפך כתוצאה משגעונותיו לשבוי לתשוקותיו. זאת אומרת, מה הוא אומר? הוא אומר שאם אנחנו לא ניישם את הבחירה החופשית בחיים שלנו, ונדע שיש לנו כאן את האפשרות לבחור, אבל כדי לבחור אנחנו צריכים גם לאפשר לעצמנו לטעות, ליפול, ללמוד מזה ולעלות למעלה, אז בעצם אנחנו נהיה כמו כל בעל חיים אחר, שפשוט מובל על ידי התשוקות שלו, הרצונות שלו והצרכים שלו, ואין כאן בעצם שום בחירה חופשית. כדי לי שתהיה בחירה חופשית, צריך לאפשר לעצמנו ליפול ולחזור בחזרה. ליפול ולקום בחזרה. אז אנחנו נאחל לעצמנו שהלוואי שנזכה כל אחד ביחד ולחוד, למנף את הכישלונות שלנו, להתעלות על עצמנו ולהתנשא. להתנשא כל כך שלא נקה את עצמנו ולא נתבוסס בתוך בושה ובתוך אשמה ובתוך שנאה עצמית, אלא נשוב אל עצמנו טובים יותר, מודעים יותר, מצוידים יותר, ולהתמודד עם אתגרים אפילו גדולים עוד יותר. שנלמד לעשות את זה בכל מעגלי החיים שלנו, עם בני הזוג שלנו, עם הילדים שלנו, ובעצם ללמד גם אותם את הסוד הענקי הזה, את הסוד של העגל, את הסוד הזה של כתיסה, ושזה בעצם הנהפוך הוא הכי גדול בעולם. זהו להיום. ולפני שאנחנו עוברים לשמוע את השיר שלנו, אני אקריא לכם את המילים, קוראים לשיר הזה אלוף העולם, שיר של חנן בן ארי, והוא אומר ככה, אני אלוף העולם בלהדחיק כל מה שמפחיד אותי, כל מה שמלחיץ אני משתיק. אני אלוף העולם בלאהוב קודם את עצמי, אחר כך בבמה וברחוב. הכי קשה לתת למישהו קרוב, אני אלוף העולם בלא להיות, בלא לפתור לך את הבעיות. אפילו התמונות שבקירות, זה לא אני תליתי. אני אחראי רק על המנגינות. אני אלוף העולם בליפול ולקום כמו גדול, עתירי, כמו אוף החול. אני נשרף, אבל בוחר בכל יום להמשיך לחיות. אני אלוף העולם בלרצות, לפחות לנסות. עתירי איך בסוף, אחרי ההפסדים, הניצחון הרבה יותר מתוק. אני אלוף העולם. אני אלוף העולם בלהצדיק חולשות ותאוות, היצר הוא מכר ותיק, מכיר כל טריק עתיק שהוא מחזיק בתיק. אבל תראי יום אחד אהיה צדיק, עמוק בפנים כל מה שיש לי לא מספיק בעליל, אני עכבר קטן והחיים חליל, נופל לבור כי לא מצליח להבדיל בין טוב לרע ולאן כל זה מוביל. את משדרת עסקים כרגיל, אבל תכף ייגמר לנו הפתיל. אני אלוף העולם בליפול ולקום כמו גדול, את תראי כמו אוף חול. אני נשרף, אבל בוחר בכל יום להמשיך לחיות. אני אלוף העולם בלרצות, לפחות לנסות. את תראי איך בסוף, אחרי ההפסדים, הניצחון הרבה יותר מתוק. אני אלוף העולם. אני אלוף העולם בלפצות, להתנצל ולרצות. לחטוא, להתנקות, לחשוף, להתכסות. תגידי, איך כותבים שירים עם 1,000 ציפיות, מיליוני ציפיות? אני אלוף העולם בליפול ולקום כמו גדול. את תראי כמו אוף חול. אני נשרף, אבל בוחר בכל יום להמשיך לחיות. אני אלוף העולם. עכשיו בואי נשמע את השיר. לא פה. כן פה. לא. ככה. אני כל פעם שוכחת איך עושים את זה. רגע. התנצלות. רגע. עד שאני אלמד איך עובדים עם הזום הזה, כבר לא נצטרך אותו יותר. אוקיי, אני אגביר. הנה ההקלטה שאת מדר. אני כבר אפסיק אותה שנייה. אני יכולה אחד אחד. הנה. רגע.
רגע, תסלחו לי, צריכה להפסיק להקליט.